שלום לכולם, עונה חדשה 21-22, התרגשות גדולה אחרי קיץ לא פשוט. נמצא איתנו הקפטן, אנחנו לקראת החג, גם נדבר על החג, נדבר על הקבוצה המתחדשת. שלום יותם, מה שלומך? שלום, הכל בסדר, הכל טוב, כיף להיות פה. קבוצה חדשה, שחקנים כמעט כולם חדשים, מוזר, מרגש, הכל ביחד? אני חושב שענית על זה טוב, הכל ביחד. מוזר כי התרגלתי כבר באמת בשנתיים האחרונות פה לחבר'ה שהיו, ובאמת נפרדנו מהם, וקלטנו חבר'ה שאני באמת עד עכשיו בינתיים מאוד מאוד נהנה ושמח לקבל אותם, ומאוד מאוד נרגש לקבל אותם ולראות אותם משתלבים בגלבוע המדהים שלנו. וגם מאמן חדש, חדש בערך, הנה חמישית אם אני לא טועה במועדון כבר, לגיא קפלן, לא שמנו לב. איזה מין כדורסל לגיא עכשיו מנסה לבנות פה? כדורסל של אריאל, כדורסל של ליאור, אולי בכלל כדורסל אחר לגמרי של קפלן? מאמן חדש ישן, גם אני נכנסתי פה לפני 5 שנים, ביחד עם גיא קפלן. אז כמו שאמרת, כדורסל שנשחק זה כדורסל של גיא קפלן, רק של גיא קפלן. יש לזה את הנגיעות של כל העולמות שהוא חווה, הוא עבר הרבה ויש לו ניסיון והוא יודע מה הוא רוצה, אבל אין ספק שזה יהיה את הכדורסל של גיא קפלן, שאנחנו נוציא לפועל, שזה יהיה הכדורסל של כולנו בעצם בסופו של דבר. אוהדים מתרגשים, כבר מצפים לראות, תן לנו בטעימה אחת איזה מין גלבוע גליל נראה השנה. כמו כל השנים שאנחנו מנסים להיות קבוצה צעירה, רעבה, לוחמת, משחקת עם כל הלב, נלחמת בשביל באמת לבוא כל משחק ולעשות את הכי טוב בשביל הקהל ובשביל הקהילה ובשביל המורשת של חיים ובשביל כל כך הרבה דברים שנוספו לנו. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, מחכים באמת להשלמת הפאזל בסגל, ואוטוטו זה קרב, ואנחנו מאוד מאוד נרגשים בתקופה הזאת של ההכנה, כי מרגיש שיש לנו אנשים טובים וחיבור טוב, וזהו. אז מילה עליך, יש איזה ציפייה, אולי אפילו רצון לראות את אותך, את יותם, השנה נותן את הקפיצה ומוביל. זה יוצר לחץ או שאתה נכון לקרב? אני מוכן לקרב. מרגיש פה מספיק בנוח, אתה יודע, גדלתי פה, זה הבית שלי, מכיר פה את כולם והרבה זמן, ואני מרגיש מוכן ובשל. וכן, אני מקווה מאוד לעשות את הקפיצה הזאת השנה, אני עובד מאוד קשה בשביל זה. ואני מקווה מאוד באמת, כמו שאמרת, לעשות את זה ביחד עם כל המטרות המקצועיות הקבוצתיות שיהיו לנו. אני מאמין שזה ילך ביחד, זה ילך ביחד. הצלחה של הקבוצה היא הצלחה שלי, ואני מקווה שזה ילך ביחד, וזהו. השנה חידוש, אחרי הרבה שנים, אולי פעם ראשונה, מסגרת אירופית ככה בלבל אחר. איך מתכוננים לזה? בעצם 2 משחקים, 2 מסגרות, אולי פעמיים בשבוע, מאתגר. כן, הרגשה מדהימה. כיף, באמת, כיף אדיר לשחק ב2 מסגרות, זה חלום של כל שחקן, בטח ברמה, ביורופקאפ. שנה שעברה ראינו שזה מפעל טוב, וקיבלנו גם השנה הבית מצוין. ואני מאוד נרגש לקראת האתגר הזה. איך מתכוננים? תראה, שנה שעברה הקורונה יצרה לנו גם לוז מאוד צפוף ומורכב של הרבה משחקים בזמן קצר, אז אני חושב שזה עשה לי באופן אישי הכנה טובה. ברמה הקבוצתית וברמה המקצועית אנחנו
נצטרך לעשות ההכנות הנדרשות. יש לנו את הצוות הכי טוב שיכולנו לבקש כדי להגיע מוכנים לכל משחק ולכל מקום בצורה הכי טובה, ואני מאוד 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 מצפה לזה. אני חושב שגם לגלבוע זה הזדמנות מצוינת, זה חשיפה לאירופה לראות את המקום הזה, ואני מקווה גם שנעשה דברים יפים בזירה הזאת. אוטוטו מתחילים, ליגה, יש גביע ווינר, אחרי זה ליגה ואירופה כמו שאמרנו, הולכת להיות שנה מאתגרת, שנה כיפית, צריכים את כולם ככה מחוברים, מנויים, אז בוא נקרא לכולם לקנות מנויים, וגם איזה מילה איחולים לחג. כמו שאמרת, אני באמת פונה אליכם בהזדמנות הזאת, הזדמנות מצוינת. רוצו לעשות מנויים, תהיה לנו שנה קבוצה מרגשת, מרעננת, צעירה, חדשה, ואנחנו עובדים באמת מאוד קשה כדי שתבואו ותיהנו כל ערב להגיע לכאן. וזהו, אז אני באמת מקווה שאתם כולכם בטוב, מאחל לכם מכאן חג שמח ושנה חדשה וטובה, ואנחנו כאן באמת עושים הכל כדי להבטיח את האיכות של הגלבוע השנה ואת ההמשכיות לעונה שקדמה לנו. זהו, זה הכל. אז תודה יותם, תודה לכולם, מצפים לראות את כולם, שתהיה שנה טובה, שנה בריאה, שנה מוצלחת, ודיו גלבוע. דיו גלבוע, דיו גלבוע, היידי.